היום יום שישי, 24 ליולי 2020. תראו מה אני ויורם תפסנו היום, חבר'ה. תראו איזה חגיגה היה לי וליורם היום. תראו מה היה פה. תראו איזה חגיגה. תראו איזה מושטים. תראו איזה פלטות. תראו איזה גדלים, תראו. תראו את היד שלי, תראו איזה גודל. איזה גודל. איזה מפלצות. איזה בסים, חביבי. קובסים, כמה קרפיונים, הרוב מושטים, חביבי. חגיגה, אתה יכול לספור, אתה יכול לספור? חגיגה. אתה יכול לספור אותם? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, ועוד 4 קרפיונים, 30 חתיכות. חביבי, עוד שתי בסים, 32. איזה כיף, איזה חביבי, כיף, איזה די. חביבי, חגיגה היום היה, חגיגה. תענוג, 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 דייק, תענוג. חביבי, חג שמח, חבר'ה. מועדים שמחה וששון.